דורותי, טוטו, פחפח, קשקש ואריה עוברים בדרך אל הקוסם חוויות מאוד מוזרות ומשונות. למשל, הם פוגשים את המחשמשות, שהן המחשפות הרעות של ארץ עוץ, שהן מנסות לפגוע בהם. למשל, הן מרעילות את הפרגים עם אבקה מאוד מוזרה, הן שולחות את הקופים ואת העכברים כדי להחליד את פחפח ולשרוף את הקש של קשקש. ואיתי כאן נמצאות המחשמשות. הלו הן? ויקי בהיר, המחשפה הרעה של המזרח. שרון אלימלך, המחשפה הרעה של הדרום. ושרון מלכי, המחשפה הרעה של המערב. אני רוצה להבין למה הבגדים המשונים האלה. בגדים כמו של מדונה בסטייל שנות ה-90, כמו שאנחנו אוהבות, בסגנון חדש ומיוחד רק לנו. ולמה הפאות המוזרות האלה? אלה הפאות הכי איניות שיש עכשיו. במה האיפור עוזר לכם להפוך להיות יותר רעות? אנחנו צריכות להיות חמות, חזקות וחדות. לכן האיפור, יש לנו אודם חזק ואדום, את העיניים אנחנו מבליטות בכל מיני צבעים שחורים. אף לפי שאנחנו גם משחקות ילדות טובות, אז יש בסיס כלשהו שצריך להישאר, לא להגזים. בהצגה יש איזשהו שלב שהמחשמשות רוצות לחזור בתשובה והן מבקשות סליחה מדורותי, ממני. רק שאני לא סולחת כל כך בקלות, אני עושה משפט. בואי נשופט! שופט את ורדות! הנאשם עוד שלחו עכברים לאכול אותי וכל החבורה הוא שזה כלל לא הועיל, ניסו את כולנו בפרגים להרים! על מעשה המכשפות לא נעבור בשתיקה, מה תגיד ההגנה? אמרנו לכל העכברים להתיידד איתם וזה האריה שהחליט להסתבך איתם בכל השן מהפרגים הוא לסוף, זה בסך הכל השן, השן של תיאטרון! אנחנו יכולות להיות טובות, תנו לנו שן התביעה. הם שלחו את הקופים התוקפים להילחם בנו, מזל ששום דבר רציני לא קרה לנו, בעת דחים של מים הם ירו עליו מתח והוא כמעט במת כי החליד לו כל הפח. על מעשה המחשפות לא נעבור בשתיקה, מה תגיד ההגנה? הקופים בסך הכל יצורים חברותיים וזו דקר להצריל במשחקים, יורגע יש עם תיאטרון יורקים ושתף והם בלולה הפקר ומאוד כתף. שמעתי את כל העובדות, אז מה אומרות הנאשמות? אנחנו יכולות טובות, תנו לנו שם להיות בסדר.